שאלה א', מה המקור שמנהג להדליק מדורה בל"ג בעומר? תשובה, אין. אין. אלא תמיד זה נחמד להדליק מדורה. כל יום זה נחמד. להדליק מדורה. לא מדבר על עמים פרימיטיביים שישבו על יד האש, התחממו, יש גם שעבדו לאש. לא, סתם נחמד לשבת על יד מדורה. אבל אין לזה מקור, אין לזה מצווה, אין לזה כלום. מה המקור לכך שרבי שמעון בר יוחאי מת בל"ג בעומר? אין. הילולה דרשב"י. כבר כתב החידה, מובא בכף החיים, שזה טעות סופר, שעוד גדולים, שכתוב ביום שמת רבי, טעות סופר, ביום שמחת רבי, שמחת רשב"י. זה כתב יד של רבי חיים, של אריזל. ומצאו כתב ישן שכתוב, כתב יד, שמחת. טוב, שמחת זה גם נחמד, אבל אין מקור שזה יום הילולה. ג. גם אם נאמר שרשב"י נפטר בל"ג בעומר, מה המקור לכך שביום שנפטר צדיק עושים חגיגה ומדורה? תשובה, אין. אדרבה, כתוב בשולחן ערוך, יום שמת צדיק, צמים. עושים תשובה, צמים. של הדלת. איפה המקור לכך שאפשר לקבוע חגים חדשים? תשובה, אין. תשובת החתם סופר. אחרי החורבן, אין להוסיף ימים טובים. אדרבה, אלה שהיו, ביטלו אותם. חוץ מחנוכה בפורים, האם מגילה תענית הרבה חגים? חוץ מחנוכה בפורים, בגלל שיש בהם מצוות. שו"ת חתם סופר, ר"ג, על פורים דה פרנקפורט. היו הרבה פורימים בימי הצלת יהודים. פורים דה פרנקפורט, היהודים, כן? יום עצמאות. שאלה טובה. טוב, זה דומה לפורים דה פרנקפורט. היהודים בפרנקפורט היו בסכנת נפשות שהרגו את כולם, וברוך השם, קבעו חג. כלומר, יום הצלת יהודים קובעים חג. איך אתה יודע? מפורים. רגע, רגע. ולמה החכמים לא עוברים על בל תוסיף שקבעו פורים? קל וחומר מפסח. מה פסח שזה הצלה מעבדות לחירות? קובעים חג. פורים שזה הצלה ממיתה לחיים, קובעים חג. וכן כל יום שהוא הצלה ממיתה לחיים, קובעים חג. הצלה ממיתה לחיים בפרנקפורט, חג. אבל לא על זה הוא דן. הוא דן כי הוא גר בפרסבורג. רק אבותיו היו בפרנקפורט. האם הוא חייב בפורים דה פרנקפורט? לכאורה לא, כי הוא בפרסבורג. אבל אולי כן, כי אם אבותיו לא היו ניצלים בפרנקפורט,
הוא לא היה חי היום בפרסבורג. מתן מסקנה, גם בפרסבורג הוא צריך לעשות פורים דה פרנקפורט. אמר הרב דבליצקי, רב חרדי, זל, בבני ברק, שכל הפורימים שקבעו בגלות, לעומת כפרד ביער, זה משחק פורים. זה פורים שפיל. למשל, פורים זה פרנקפורט, הייתה שמועה שרוצים להרוג את כל היהודים, ובסוף לא הרגו. אבל אולי בכלל זה סתם שמועה, שהפיצו אנטישמים להפחיד אותנו. החתם סופר, הוא מתבטא בחריפות על הילולה בל"ג בעומר. איך אתה קובע חג? שאלה 5. האם בל"ג בעומר, בלי רשב"י, צריך לשמוח? רמה? קצת. קצת שמחה. אבל הוא לא מזכיר מדורה. הוא יודע לכתוב מדורה. מה הקשר בין ל"ג בעומר למרד בר כוכבא? אין. כמובן, מרד בר כוכבא זה דבר טוב, זה דבר מעולה, לעורר גבורה. אבל זה לא קשור למדורה. אולי בר כוכבא היה עושה מדורות? טוב, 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 טוב. האם לכבוד המדורה מותר לגנוב עצים, כנהוג, כי עשה דוחה לא תעשה? תשובה, לא. רשב"י לא גנב עצים, וגם בר כוכבא לא גנב. האם מותר לגנוב עגלות מרכולים כדי להוביל את העצים? תשובה, לא. רשב"י לא גנב עגלות, וגם בר כוכבא. האם אחרי המדורה יש לאסוף את העצים השרופים ושיעורי המזון והאריזות? כן, כי רבי שמעון בר יוחאי לא לכלך עם מדורות ואוכל, וגם בר כוכבא. האם אפשר לעשות מדורה מעורבת בנים בנות? לא, כי רבי שמעון בר יוחאי היה לחוד, והרבנית שמעון בר יוחאי לחוד, ובר כוכבא לחוד, ואת בת כוכבא לחוד. האם אפשר לעשות מדורה במקום שיש סכנת התפשטות השריפה? לא. רשב"י, בר כוכבא, הבנתם. צריך להכין דלעי מים וחול על כל צרה שלא תבוא, ולכבות כל גחל בסוף המדורה. כי יש גחל לא רואים, ויש בפנים אש, כשלהבת הגנוזה בגחלת, ביטוי של חכמי הרזים, וכל שנה יש שריפות בל"ג בעומר. כל שנה. האם, מה השיעור לצאת ידי חובת מדורה? האם כזית או כביצה? לא צריך כזית, לא צריך כביצה. כל שנה מגיעים לבית החולים אנשים עם כוויות בגלל המדורות. אז מה השיעור המינימלי? יוצאים על ידי כזית וכביצה. ובשעת הדחק גפרור אחד. נכון? זה לא דין יותר חמור מהבדלה.
האם מותר לזהם את האוויר עם מדורות? לא. כל שנה מגיעים לחדר מיון אנשים עם בעיות בדרכי נשימה. הם לא באו למדורה, אלא זיהום האוויר מתפשט. זיהום האוויר של כל השנה הכי גדול זה בל"ג בעומר. יש אנשים עם קשיים בדרכי נשימה. אפשר לעשות מדורה בלי זיהום אוויר, בלי עשן, בלי זה, בלי זה. זה צריך להיות מדורולוג טוב, כמו בתנועת הצופים. האם כדאי לעשות מדורה מאוחר בלילה? כן, בוודאי, כדי להפריע לאנשים לישון. האם כדאי לעשות מדורה מאוחר בלילה? כן, כדי לא לקום מחר בבוקר לתפילה. האם כדאי לעשות מדורה מוצאי שבת? השנה ברוך השם זה לא. לא. זה גורם חילול שבת רבתי במירון של המשטרה ושל הכל שאפשר לתאר. מה המקור להילולה במירון? אין. האם כדאי לנסוע למירון? עדיף באותו הזמן ללמוד תורה או לעשות חסד, ועם הכסף ללמוד תורה יש מקור, צדקה יש מקור, חסד יש מקור. רבי שמעון בר יוחאי למד תורה ולא הלך למדורה למירון. הבנתם את העיקרון? אז מי שרוצה לעשות מדורה, שיעשה מדורה. מי שלא רוצה, שלא יעשה. אבל לא לחשוב שיש בזה מי יודע מה לעשות מדורה. יש עוד שאלה. כן, חסידי בויאן וכולו, יש לו חזקה, אדמו"ר מבויאן, אם כן, יש לזה מקור. כן, יש מקור גדול, שאלפי ועשרות אלפי יהודים עשו את זה, ולפני שנה, אז זה מקור. אבל עכשיו אתם אומרים מקור, הכוונה לא שאדמו"ר עשה את זה, צריך מקור בגמרא. או לפחות בראשונים. אם ראשון אומר דבר שלא כתוב בגמרא, מתווכחים איתו. אבל מרוב פחד ורעדה משאירים. אבל צריך שיהיה מקור בגמרא, מקור בזה. זה לא נקרא מקור, דבר כזה. כן. מאיפה הגיע המנהג להדליק נר נשמה? תראה, מי שהוא מת צריך לעשות חסד, מצווה לעילוי נשמתו. מה זה מצווה לעילוי נשמתו? מצווה שלא הייתי עושה, אבל בגלל לעילוי נשמתו אני עושה. איזה מצווה הכי גדולה שיכולה להיות בעולם? לקנות נרות לבית הכנסת, שיוכלו להתפלל ולא יהיה להם חושך, ויוכלו ללמוד ולא יהיה להם חושך. זה גם חסד, גם מצווה, לימוד תורה, תפילה. אבל עכשיו יש חשמלים. על זה כבר כתב הפלא יועץ. בית הכנסת הוא מלא נרות, זה לא עולה הרבה כסף. ימלא נרות. אין שום תועלת להדליק נר בבית הכנסת. אתה רוצה לתרום נרות? תרום נרות לתלמידי חכמים עניים, שאין להם כסף לקנות נרות, והם לא יכולים ללמוד בלילה.
רבי צדוק הכהן מלובלין היה ילד לומד בחוץ, לאור הירח, כשהיה ירח. לא היה כסף לנרות. אבל היום, בית הכנסת הוא מלא חשמלים. אז אנשים קונים כאלה לוח עם נרות קטנים, כזה, לעילוי נשמת. זה גם לא מהיר בכלל. עדיף לתת את הכסף לצדקה ולעניים. זה נרות. אין לזה מקור ברור. אבל זה מנהג קדום. נר השם, נשמת אדם. לא נבטל את זה. אף על פי שאין לזה מקור ברור. כן? יום שמחתו. יום שמחתו במה? יש אומרים הוא התחתן, יש אומרים הוא יצא מן המערה. זה השמחה. אבל איפה כתוב שביום שתנה התחתן עושים חגיגה? כן, בחתונה עצמה. אבל כל שנה? יש שנוהגים איש ואשתו יום החתונה, הולכים לאכול גלידה בפיצריה של ז'וז'ו ממול. בסדר, בסדר. אבל לא חייבים. זה יצריק את הרב דוד כהן. אך קירה, מה יצריק אותו? פיצריה או ז'וז'ו? אם כן, מה? אבל שנחנו החתונה, הוא יצא מן המערה. ויוטט בכסלב, שהאדמור, הבעל התניא יצא מבית הסוהר, עושים חגיגה. זה נקרא יום הגאולה. טוב, טוב. טוב, כי הם אומרים, יכול להיות. אז גם רבי שמעון חי. יצא מהמערה, יכול ללמוד, למד תורה. אבל גם זה לא ברור. כל גדול שיצא מבית הסוהר, נעשה חגיגה. נעשה חגיגה כל יום. ברוך השם, יותר מ-300 שיצאו מבית הסוהר. יש גם אלה שלא יצאו מבית הסוהר. הקיצור, זה לא ברור. מותר לעשות דברים לא ברורים. מה עשינו רע למישהו? אבל לא לחשוב שזה מצווה. מי שרוצה, זה לא חייב. שילמד תורה, שיעשה חסד. טוב. זה מדורה עם אשתו. זה נחמד. יש עוד שאלות? מה אפשר לעשות במקום מדורה? תורת חיים ואהבת חסד. לא רק בישיבת תורת חיים, כן. ללמוד תורה ולעשות חסד. מה זה חסד? לא יודע. מישהו מסכן לחזק אותו, לתת לו כסף, לא יודע מה. חסד. וללמוד תורה. יש הרבה פעמים, תלמידים נסעו למירון, בדרך נכנסו אצל גאון גדול, אמר להם, אתם הולכים לרשב"י, הוא אמר, רשב"י זה פה, בגמרא. תשאלו את רשב"י, מה הוא מעדיף? שנעשה מדורה או שנלמד תורה? אתם לא צריכים לשאול אותו. לשאול שאלה כזאת, זה משדר שאנחנו טמבלים. אנחנו שואלים שאלות כאלה. אולי חיי בר כוכבא עשו מדורות? ודאי שהם עשו דורות, אלא מה? כפו מקור. אבל לא יודעים מה הקשר בין ל"ג בעומר לבר כוכבא. לא, רבי עקיבא, נאמר רבי עקיבא, תלמידי רבי עקיבא מתו, כן? מתו במרד בר כוכבא. להשערות, אין לזה הוכחות. יש מי שהוכיח
מלשון בגאונים שמתו במרד בר כוכבא. אין הוכחות ברורות לדבר. טוב, ל"ג בעומר שמח, כן. מה? למה בשיחות הרב צבי יהודה על ל"ג בעומר מדובר על בר כוכבא? כי הרב צבי יהודה דיבר על בר כוכבא. למה הוא דיבר על בר כוכבא? הזדמנות לדבר. אין איסור לדבר על בר כוכבא. אז הוא באותה הזדמנות דיבר על בר כוכבא. כי העם קושר את זה לבר כוכבא. אז הוא דיבר על בר כוכבא, דברי תורה. כן, כי תראה... לבוא לתת שיעורים זה תמיד טוב. כן, הרי מה אומר? מרבים עושים קצת שמחה. אז יש קצת שמחה? מה קצת שמחה? רבנים גדולים נותנים שיעורים. מה אתה רוצה? יתנו שיעור בחושר ובקור? זה מדורה. בסדר. לא קיצוניות לאסור מדורה, ולא קיצוניות לעשות מזה מדורה. לא? יש גם גדולי ישראל שלא הולכים למדורה. זה לא, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. שאלה אחרונה. מה יישמר? מרד בר כוכבא. אם לא הייתה מדורה, לא היו נוהגים קצת שמחה. ובכל המועד עושים קצת, עושים מדורה. וצריך קצת שמחה. ובחנוכה עושים מדורה, כן, נרות חנוכה, בסדר. קצת שמחה, מה הכוונה לרימה קצת שמחה? לא אומרים את החנון, לא אוכלים איזה משהו טעים. זה קצת שמחה, מה אתה רוצה? משתה ושמחה, שמחה. אחד, זה משמח אותו לטפס על החרמון, שיטפס עליך. בסדר גמור. לא לדאוג. איפה שכתוב שצריך לשמוח, אף אחד לא שוכח. אפילו מבול של שאלות על פסח שני. האם בפסח שני מותר להתגלח, מותר להסתפר, מותר לשיר, מותר לנגן, אל תדאג. אנשים אוהבים שמחה. והם צודקים. זה לא דבר ש... שישכחו. טוב.